חבר המולדת. כמה מילים לילד שקר לחברי ימינה, שהם מרגישים שעומדים עכשיו על איזשהו נקודת הכרעה בין שני דברים, השאלה מה הם שני הדברים שעומדים בפניהם. אז היועצים הפוליטיים שלהם יגידו להם שזה או שיש ימינה או שאין ימינה. אז הם מתלבטים, מוכנים למכור כל מיני דברים, מוכנים למכור את הציבור שהצביע להם, מוכנים למכור את אזרחי מדינת ישראל שרוצים פה המשך של יהדות, של ימין, רוב היהודים ודאי הצביעו ימין, רוב אזרחי ישראל הצביעו ימין, מוכנים למכור את כל זה. אבל באמת, מי שקצת בונה על עם ישראל במובט יותר רחב, רואה שהיו הרבה אנשים מזויים בעם ישראל, וההיסטוריה זוכרת אותם לטובה, אולי אחד הגדולים שבהם זה הרצל, באדם הזוי, חי לפני הרבה שנים, חלם איזה חלום מוזר להגיע לארץ ישראל, להקים פה מדינה. כולם אמרו לו, אתה מחוק פוליטית, אתה מחוק כלכלית, אין לך סיכוי, כל היועצים הפוליטיים שלו אמרו לו, אתה הזוי, אין לך סיכוי. אבל הוא חלום, חלום חלום, ובזכות החלום שלו אנחנו פה. ואם הילד שקר רוצה להמשיך, שיהיה לה קריירה, הוא צריך להבין שההיסטוריה לא הולכת לפי יועצים פוליטיים. מי שהולך עם עם ישראל, ההיסטוריה לוקחת אותו קדימה, מרימה אותו. מי שמתנגד לעם ישראל, מי שרוצה להמשיך, להקים פה ממשלה שהמאחד שלה זה השנאה, שנאה לחרדים, שנאה לדתיים, שנאה לראש הממשלה. שנאה לראש הממשלה. בגלל זה. זה המאחד. הכנסייה שלו לשם שמיים זה בדיוק נאמר על הקואליציה המקובלת. כזאת ממשלה שתהיה מאוחדת, מחוברת לשנאה, ההיסטוריה תשפוט אותה, תשפוט אותה טוב מאוד, תשפוט אותה לרעה, תשפיל אותה, אז אולי עכשיו הם חושבים שהם יצליחו להשיג איזה מנדט, איזה כיסא ראש ממשלה, להרוויח איזה רווח פוליטי קטן, אבל ההיסטוריה לדעת תשפוט, היא לא שופטת ביום אחד, תשפוט לאורך הרבה זמן, והם יראו את נחת זרוע. לעומת זאת, הם יבחרו לטובה, הם יבחרו בימין, הם יבחרו באהבת ישראל, הם יבחרו בחיבור לאנשים שרוצים לעשות טוב לעם ישראל כולו, לא לעם ישראל של 3.5. שיבחרו במה שהבטיחו לעם ישראל, ההיסטוריה תשפוט אותם לטובה, עם ישראל יאמין בהם, יחזק אותם, ילך איתם, זה הבחירה, הבחירה אם ללכת נגד עם ישראל, נגד ההיסטוריה, נגד הציונות, נגד היהדות, נגד הקדוש ברוך הוא, נגד התורה, או לחילופין ללכת בעד זה או נגד זה, שתי אפשרויות. לא מנצחים את הקדוש ברוך הוא, לא מנצחים!